טוב, יש לי את כל הסקווישים שלכם, זה כל הסקווישים שיש. אז בואו נתחיל. קודם כל יש לי פה פירמידה. יש לי פה כזה. יש לי פה כזה ענק. יש לי פה סלסלה לכל המוצ'י. רגע. יש לי פה סקווישי דביק. כף יד. יש לי פה שתי צינורות. יש לי פה דובי. יש לי פה מקלדת. יש לי פה מוצ'י. בוא נשים את כל המוצ'ים עכשיו פה. סקווישי סטיץ'. נחש ורוד. סקווישי גדול דביק במיוחד. דונט. עוד אחד. צינור. סקווישי. לא. סקווישי ענק. כאילו קטן. סקווישי קטן. חמוד. טוב. מקלדת, בוא נעשה את זה מהר. צינור. פופית. מושי של כזה טוסיק גדול. נחש גדול. עוד פירמידה. נעשה את זה מהר. פופית כזה שוקד. צינור כזה גדול. כזה אוויר. כזה כזה, אוקיי, סנאק. טוב, פשוט בואו לחלק 2 עכשיו עולה.